בזמן שמוג'ו הלך להכין משהו, ביילוג שזה פרפל פותח אין סוף קופסאות. אין סוף, אני כאן כל השנים. כן, רגע. אז אני אעשה משהו אחר. כמה נשאר לי פה? כן. מי שמשועמם יכול לספור את הרשימה. כמה יש לי פה? אז היה לי באזור המאה. זה 66 אולי? לא, זה לאונליין. זה יש פה מלא. יאללה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אי אפשר. אני לא יכול לאשר יותר אנשים. זה נתן לי רק לאשר 7 אנשים. טוב. נראה לי את זה הרגע השארתי. What the fuck? יש פה מישהו שיש לו אקאונט לפני שנה והוא רמה 1. לא לפני שנה, לפני שנתיים רשום פה. הוא רשום שנה. One week, one year. שנתיים. זה נעלם. אתה לא מבין כמה אנשים יש לי פה שלא שיחקו שנה, חצי שנה. אתה עושה לוטשסט, אני עושה לוטשסט של רשימת חברים. חודש נגיד נשיר. חצי שנה. משהו לא בסדר עם הווריאנט שקיבלתי, אין לו עיניים. חסר פה משהו. חודשיים. זה מוכר לי. יש לי פה מישהו שלא שיחק 4 שנים. וואו. אני אעלה את זה אחר כך. אני אשמור אותו, כי הוא הכי, הכי הרבה זמן ראיתי. Only Zeratul, שנה כמעט. נוטה פוקה, חודשיים. מעניין מי זה נוטה פוקה. אני בטוח שאם הייתי מסתכל בפנים זה הרבה יותר, זה רק התחברתי בטעות אליו. רגע, זה ה... לא, זה לא. אתה לא מבין כמה אנשים יש לי למחוק. יאללה, נתחיל לאשר חזרה. אוי בבוי. והוא מלא. אנחנו פה, אני עדיין עושה מחיקת חברים והוספת חברים. כל מה שמעל חודש אף. אני לא יודע אם אהבתי אותו. תסתכל אחר כך בסרטון. הנה, אני רואה אותך, Evil Peach, One Month. כן, תשאיר, אני אכנס איתו, להתכנס לליגה. לבדוק מה הוא יקבל? כן, קיימוק רוצה להצטרף, כמה מה יש לנו?
מי הלידר? מוג'ו. מוג'ו לא פה. Three weeks, 7 months, Israeli end. מה? איך אתה רואה שתי הפוקה? יש מישהו שהדסקריפשן שלו והפוקה ואיך אותך? תצלם, תשלח לקבוצה, אני לא... משום מה אלוויס משהו אי אפשר להוסיף אותו. נסתכל בפלאפון. בקבוצה הזאת. כן, את זה אני יודע. זה הטלפון של העבודה. אז רשמתי הפוקה 2.0, כי לפעמים אני עליו נמצא. אני עדיין מוחק אנשים ומוסיף אנשים, כי אין לי מקום. לפני שהלכת את זה אחרי שחזרת, ואני אפילו לא קוראים לזה, אני פשוט מחזיק את המכה שלך. אוקיי, יש פה אנשים, הנה, בן אדם, today, ושנה. שלום. אצילו. אי אפשר להסתכל בפה. אני אוכל את זה בדיוק, אבל אני שומע. רוק, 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 רוק. שלום. אני לא יכול להסיף את זה שעשו את זה. אין, רגע, עדיין לה. אני... זה הסרטון הכי משעמם אי פעם שמישהו יעלה לאינטרנט. חבל שאין לי את המסך שלך גם לראות את מה שאתה עושה. יאללה, חודש גם נעיף. יש פה אנשים שאי אפשר פשוט להוסיף. אין, אני לא יכול להוסיף את כולם. אני נראה לי מלא עד הסוף, ואז כאילו, אתה אומר גם הם חלק. יכול להיות. טוב. כל מי שחודש, בוא נבדוק. 13 שעות יום, 18 שעות ויק. נשאיר. טוב, נו, חודש הלך. זה גם מפגר, מה זה פה? תופס לכם מקום? שאי אפשר להוסיף יותר אנשים? מיסטר מיסי? מה פתאום? יש לי מעל 200, כן. הם בחרו מספר 1000, אתה יודע. אתה יודע כמה פעמים ראיתי שמתי עין על ה-Evil Pitch? גמרתי. רגע, רגע. יש לי 484 new items in my collection. אני הולך עכשיו לשים את האחר שלו לכולם. שני זירות, בכל זה, אוקיי? 127 פורטריט, 46 מוביז, 90 ורסיין, אמנצר אחד, 94 ספייט, 22 באנר, 8 מאונט, 94 ספייט ושני גבולים. טוב, אני צריך למחוק אנשים גם, הנה, 3 וויק. בכל זה קיבלתי אמנצר אחד ושני גבולים, וזהו. ארדובה. מה זה?
וואי, זה קשה זה, למחוק כל כך הרבה אנשים. אני מוחק גם אקאונטים שלי. מה ג'ימי, מה ג'ימי, מה אתה רוצה, מה אתה רוצה ג'ימי? 3 weeks, 2 weeks. פספסתי 3 חודש. אולי זה החדשים שלך. השיר מיסטר מיקסי. מה ג'ימי, מה? פאק! אתה תראה את זה אחר כך בסרטון. לא יודע למה אתה מפחד ממנו. אני משאיר את זה ככה שיהיה לי זמן קצת לעבוד פה. ג'ימי, די! לא יודע, נראה מה הם לוקחים. 3 weeks. אני אמחוק גם דמויות שלי. פיסטר היה לו 4 שנים. למחוק. גם אני שמעתי. מה? אז אני עוזר להם. אני עובר להם. מישהו הולך למות פה. רוצים לקחת סבן סיידד מזה או שלקחת לנו? שם בחוץ, בחוץ, יוצא רק תיג'ים. גדול. שם. ואנחנו נעזור לכם. רגע, אל תנעל ישר, אל תנעל, חכה, תן לי שנייה, אני מוחק פה עוד כמה דברים בצד. שנייה, איזה גילר אתם רוצים לקחת? טוב, את זה אי אפשר להוסיף. מה אתם מעדיפים? אנדואין? סיימתי. אני לא רואה שום מה להם. כן. אני מתלבט, נראה לי אני מקליט גם את המשחק. על הדרך. תגיד, מי נותן את האוריון אנרגיה אצלם? לא הרבה. אם הייתי רואה עכשיו תמונה של צ'וגל על שני האלה, הייתי מת לצעוק. לא,
כן, ואז אין להם מה לעשות, כי זה כבר אצלנו, ואז אנחנו לוקחים. כל זה ובסוף הפסדנו. מה הרמה שלי פה איתו בכלל? מוג'ו, תעשה ספרי? או, יש לנו אותו דבר. תכננו את זה? בום. מוג'ו, אתה משקר לי. אני רוצה את ה... מה? הוא לא נותן לי להשיג את ה-XP, מוג'ו. הפקרנו את TTC. אני מתעלם מהם. אני רוצה רק את המיניאנס, כל עוד שאין לנו קווסט. אנחנו עושים סוק, עד רמה 4. מוג'ו, לא עליתי על סוס? אני בטוח שלחצתי זי. לך תציץ, אם הם שם אנחנו באים. היא רק שם? הם כן שם, פאק. וואו, הוא מפוצץ לנו במכות, אני אפילו לא מסתכל. אנחנו פה, פשוט מרביצים לנו בדרך. תהפוך לדרקון? יש לך? אין לי. אני לא יודע כמה נשרוד. הם יותר. אני אמות בשביל זה? לא! אני לא מת יותר בחיים בשביל ETC. חסמתי אותם. מוג'ו הסכים. או מוג'ו, עכשיו התחיל הכיף. הוא הלך טווין בלייד, איך אני שונא את אלה. אני לא יודע לאיפה לזרוק את הפצצה, אז אני פשוט שם את זה פה. הוא כמעט הוריד לנו חיים. כמעט נפצענו, מוג'ו. אתם תסתדרו למעלה? אבל יש להם גם ETC, הם אותו מספר, לא? אני בדרך, כן. כי יש פה אחד, מוג'ו. מה נעשה עם ETC הזה? לא תן לי לצאת. תן לי קצת להשוויץ. ועכשיו ליפול מהסוס בשביל זה? לכו לצד שלהם. אני רוצה אבל הכל. אל תיתן לה. זהו. אני לא ידעתי על מי, יש פה פלסטד. הוא שובר אותנו קצת. אני רוצה להתהפך עליהם. תן לי כפה, עליהם.
זה היה כאפה טובה. אבל יש פה גם קווסטים. אנחנו נאבד אותם. יאללה, נפוצץ אותו במכות. הוא נעלם אלינו? הפיניקס שלהם די משוגע. מיסינג. הם באים אלינו. למה הוא כל פעם נעלם לבפנים? הוא לא נורמלי הבן אדם. תשארו איתנו בפנים. שנייה. הוא משחק כל כך אגרסיבי עם הפיניקס. וזה לא האש, אז נכון. כן, כי זה נראה אותו דבר, הם מתקמצנים בגרפיקה. אני נשאר פה, תחזיר לי את הדי מוג'ו. טוב, יש שניים למעלה, זה לא יכול להיות שנפסיד פה. מוג'ו, למשוך, נכון? אתה רוצה עכשיו? אוקיי, בום. רק אחד. אתה קופץ במקום? כן, אני לא רואה פה אף אחד. יש פה אולי טוקי, אבל חוץ מזה כלום. עוד שנייה נגמר המיניאנס. מה? איך רצתי בזווית כזאת? אתה בא? איתי סי. אתה עושה עליו? לא, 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 אחורה, פאק. אז בוא נשאר פה קצת. מה? קיבלנו את זה או לא? רגע, תפוצץ את הפורט. לא, זה קרב. אני רואה, יש לך אולט? אין לך אולט. אני רוצה להיכנס בהם, אבל. רגע, אני חמש שניות פה. חמש שניות סטיידה. כן, לנו יש עוד חמש שניות. יאללה, תגידו לי לאן לקפוץ אותי, מה? ברגע שאתה פוצץ סתם, הוא רוצה למשוך? אני מכניס אותם לבפנים, אני מכניס אותם לבפנים. מוג'ו, תהיה מוכן. הוא אכל כבר. חבל ששתינו לוקחים את זה, אבל בסדר. מוג'ו, תביא לנו את הריפוי שעל הרצפה. מי עוד? תראה, פיניקס! אין לו, בלינק, הוא תמיד נעלם. תן לי כאפה עליו, תן לי כאפה. מוג'ו, מבקשים לך להרביץ, תרביץ. זה נראה לי משחק אחר, אנחנו משחקים. אתם צריכים אותנו? הוא יאכל אותנו. היית? אנחנו בתוך סטיצ'יס. אני לא אמרתי.
לקחתי שילד, אני טעיתי בכפתור, אני לא זכרתי איך זה נראה, הכפתור. איך אני שונא את זה, לקחתי את הדבר הכי מפגר בעולם. חשבתי זה אייסבלוק. לא, יש לי חרא טאלנט, במקום לעשות אייסבלוק, יש לי שילד מחורבן שלא נותן לי כלום. וואו, אני רוצה למשוך אותם לתוך הטאוורים. אין לי את הטאוורים, זה בעיה. לא, לפה. ככה. תודה. תודה, מישהו הזיז לי אותו לצד. זוזו! אתה רוצה להחזיר את הדין? הוא לא מת, באמת? אף אחד לא מת? אנחנו מגדל, אנחנו מגדל, אנחנו מגדל. הם במגדל. בום. רגע, למטה? טוב, בוא נהרוג אותה. עונש, עונש. עונש. אנחנו רוצים אותה. תן לי כפה, מוג'ו. לא! די, אני לא יכול עם זה. כולם מזיזים אותי. אני גם לא מאמין. בוא נוריד את זה. הם הולכים מכות. אה, לא רוצה, אין לי כוח לבוא לשם. אה, תראה, יש לנו פה מתאבד. אתם רוצים? תראו מה יש פה. הוא יאכל אותי. שיט! אני לא מאמין לך בחיים יותר. אני אציל אותך ומת. לא, לא, האולט המטומטם הזה ברמה 16 זה הדבר הכי מפגר שיש. פעם זה היה חזק, היית לוחץ את זה, היה לך 75 שילד. עכשיו זה פותח לך את ה-D ומוסיף לך עוד 25 שילד. יענו רק 50 שילד, ואז אין לך נזק. זה דבר מפגר. ראית משהו, ג'ימי? טוב, יש לי פה צ'ש כאלה שבאים. אני סתם עשיתי פעמיים על שטות. אני מאשים את מוג'ו, מוג'ו אשם. מה עם הבניין? לא. יש לי TTC, אתם באים? TTC אני אומר, את סטיצ'ס למעלה. אני שואב? הם בסיילנס. אותה, אותה. הוא בסיילנס. וואו, הלאה, רק חבל שאתה בורח. שני הטנקים שלך בפנים. הוא כבר דרס. אנחנו משחקים חר, פיניקס הרג את כולם, סתכל. תן לפיניקס עוד אחד, שירגיש טוב. איי, וריאן. אנחנו לא אמורים להפסיד את המשחק הזה. אנחנו לא אמורים להפסיד את המשחק הזה. הם צריכים להפסיד פה. לא, זה פעמיים מתנו סתם. מוג'ו מת פעמיים סתם. זה מוג'ו, הכל לבד. והטלנט המחורבן הזה ב-16, איזה חרא של טלנט. למה בכלל יש אותו שם? ב-16, ב-13. רגע, למטה קודם? למטה? כן. הם משאירים לנו את הבניין נמוך בשביל שיעשו אותו אחר כך. ראית? לא. אני רוצה לתת לו
כן, זה נותן לנו זמן לחזור. הם מורידים את הלמעלה, צריך לפוצץ את זה מהר. אולי היינו לוקחים את התת מקלע מוג'ו? אין לי יותר. אני נכנס לזה. לא! אני מושך! אני מושך! איזה בן זונה מה? הם 20! וריאן זה. כן, וריאן בצורה כזאת שאין לך סיסי יותר מדי עליו זה... בוא ניכנס. כן, ככה. הבניין אני רוצה. איזה שטויות. אי אפשר, אתה רואה? רגע, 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 עזוב. בוא נלחם פה, אין להם בן אדם. אין להם בן אדם, הם נמוכים. אנחנו רוצים טים פייט. אני מושך אותם עוד שנייה. עוד שנייה אני מושך אותם. את כל הבניינים, הכל אני רוצה. הכל. מה זה היה? אני אתנקר? אני מתנקר, יאללה. למה לא אמרת לי? תחזיר את הדים, מוג'ו. פוצץ את הבניין. אין לו כלום! פוצץ אותו, מוג'ו! איך הוא מבריא? קפצת. רגע, מישהו יעשה את זה אולי? אתה יכול לעשות הכל, אל תדאג. יש פה פרי קיל? הוא יעיף אותך. איזה מצחיק אם אתה מת מזה? הם פחות שני אנשים, הם לוקחים אותה למטה! קפוץ עליו! אין לך סטייג' דייב, כי ביני מת. רגע, אני בדרך. מגיע, אתה מגיע? אנחנו מוגלים, אנחנו בכמות שבעה של מוגלים. אבל היינו צריכים אחד בשביל... אה, לא. רגע, רגע, אז בוא נפוצץ, לא משנה. אתם באים אלינו? אין לו יותר להעיף. רק עכשיו סיימת? לא! תסיק עם זה! לא, מה פתאום? רגע, אנחנו מגנים. עוד, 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 עוד. אתה מגיע מפה עם הפצצה? בוא נבדוק. אני לא יכול לבדוק ככה? לפה. לא, אני רוצה לפוצץ את זה מפה. הוא מעיף אותנו! אני מושך. לא, לא היה פיצוץ? כן. תן לי כאפה, לבפנים, מוג'ו, עד הסוף, עד הסוף!
עד הסוף הוא מת. לא מאמין. התרלנו כל כך הרבה. זה היה. ידעתי מה אתה עושה את המוטלים. מוג'ו? יש לי את הזה, למה לשמור את הריפלי? אני מעלה את המשחק עכשיו, עוד מעט. כן, גם, הכל ביחד, אני גם קטלג את זה בויקיפדיה. זה משחק שצריך לעלות. כן, כולל הזה של אתה פתחת לוטבוקסים בהתחלה ואני מחקתי אנשים. כן. אני מתגעגע לאקאונטים שלי שהם מאסטרים. לא, לאיפה אתה בורח? יום שבת היום. טוב, אני מבטל את ההקלטה.